מתכוננים לחג המתים. וואו, תראו איזה יופי. כל המתים מתקבצים. הנה עוד שלד שהוא בעצם חלק מאחד המתים. והנה עוד גברת. דיה דה מורטס. דיה, יום המתים. יום המתים. והנה עוד גברת מתה. וואו. איזה צבעים. והנה עוד גברת מתה. ולוח השנה האצטקי, כמדומני, לא בטוחה. וואי וואי וואי. אבחו. אריבה. אוי, זה יופי. ין ויאנג, פוזיטיב ונגטיב, אלייב ודד. איזה יופי זה. איזה צבעוני. וואלה, המתים שלהם כיף להם. כן. רק אצלנו המתים שוכנים במקומות ללא צבע, ללא צל, ללא כלום. כל אחד והמתים שלו. מצחיק, אה? תראי מה זה. אני רואה, אני רואה. אני חושבת על המתים שלנו. מסכנים. הוא צריך להביא את מקסיקו אליהם. תראי מה זה. חברה קדישה הייתה מתה אם הייתה רואה את זה. תראי, תראי את ההוא שם, תסתכלי. יואו, יואו, יואו. מוז, איפה המצלמה? הוא השאיר אותה באוטו? לא יודעת. תראי את זה. מוקי, תצלמי אותי. מוקי, רגע, שנייה. וואו. מה זה הקסום? וואו, והיינשוף הזה. אני רואה, אני רואה, ומכינים להם אוכל גם. אוכל ופירות. ופירות. למי, למתים? כן. למתים, כן. ופרחים. כן, זה הכל. איך אני אצלם את כל הוויו הזה? קודם כל ברוך ולא ברורי. כן, ברור. ויש לך אפשרות לעשות.